בני הדודים, מולד אל-עם, הוא שמו של סרט מצרי שהופך ללהיט במצרים. סיפור המסגרת בקיצור נמרץ: סוכן המוסד מוצב במצרים, מתאהב באישה מצריה, חוטף אותה לבת ים. המצרים שולחים יחידת חילוץ שמטרתה להחזיר את המצריה הביתה. הרבה מאוד אקשן, הרבה מתח וגם לא מעט שנאת ישראל. המאבק הערבי-ישראלי הוא יתמשך לנצח. هقعد مع الولاد ومعاك هنا. انت بتحبيه؟ المصاد موغاف بكون. كلنا لازم نفضل عايشين ونبقى اقوى منهم. تعمل ايه هنا يا مصطفى؟ دي ارضك ولا دي بلدك؟ هو ده جوزك يا ابو عيالك؟ ده كلب. انت كذاب. خليك تشوف نار جهنم على الارض. ساعتها هتتمنى اضربك برصاص زي كلاب الشوارع. שלום לך, שריאל בירנבוים. שלום. חוקר הקולנוע המצרי במכון טרומן באוניברסיטה העברית. אתה יכול להגיד לי מה הנוסחה, מה הופך סרט מצרי ללהיט, בעיקר אם הוא מציג את הישראלים הרעים ואותנו המצרים טובים? ודאי, סיפורי ריגול וסיפורי מלחמה בישראל הם נושא מאוד מאוד אהוב בקולנוע המצרי ובסדרות הטלוויזיה בעולם הערבי. זה נושא דווקא ככל שמתרחקים מזמן העימות האמיתי, מצרים רוצה לשמר את מעמדה כמדינה מובילה במאבק מול הציונות ובמאבק מול ישראל, בייחוד במצב שנחשוב על זה ששלוש המדינות החשובות בעולם המזרח תיכוני היום, זה טורקיה, איראן וישראל, ואף אחת מהן לא ערבית. דווקא בגלל זה מה שנקרא טיעון חלש, יש להרים את הכל, והמצרים גם מאוד מאוד אוהבים להאמין בעלילות של ריגול שהמוסד כל היום עוקב אחרי מבוקר ועד ערב. אנחנו שמענו אגב את הכוכבת של הסרט הזה, את מונה זקי. הנה זה מה שהיא אמרה, מדוע עשו את הסרט? اتبسطت جدا لما جالي الفيلم ان احنا بنصحي حاجة لازم طول الوقت نفكرها للناس. طول الوقت 56 67 73 كل دي تواريخ لازم طول الوقت. هي حاجة مهمة جدا في تاريخنا في مصر. لازم طول الوقت نعمل حاجة تفكر الأجيال الجديدة. איזה מין קולנוע זה הקולנוע המצרי, שריאל? הוא מאוד פוליטי? הקולנוע, ככל תעשיית קולנוע בעולם, צריך למכור כרטיסים, אבל גם במדינה כמו מצרים הוא צריך לשרת את מטרות השלטונות. וחלק ממטרות השלטונות, כמו שאמרנו, היה מאבק, בייחוד להזכיר שהנשיא מובארק הוא זה שהוביל את המלחמה ב-73, זה בסיס לגיטימציה של המשטר. יפה, תודה רבה לך, שריאל, ותודה רבה לרנם אברהים שהביא לנו את הסרט הזה. נצפה בו ונהנה.